מישהו שלא מבין אותי וחושב שאני תינוק. אם במקרה אני פוגש מישהו כזה, אני תכף מספר לו על האיש הירוק. היה פעם בעיר ירוקה גר לו איש אחד, איש ירוק. האיש הירוק גר בבית ירוק עם דלת ירוקה וחלונות ירוקים. הייתה לו אישה ירוקה ושני ילדים ירוקים, ובלילות הוא היה ישן במיטה הירוקה שלו וחולם חלומות ירוקים ירוקים. יום אחד קם האיש הירוק בבוקר ירוק, נעל נעליים ירוקות, לבש חולצה ירוקה, מכנסיים ירוקים, על ראשו חבש כובע ירוק ויצא החוצה. האיש הירוק נכנס לאוטו הירוק שלו, נסע בכביש הירוק במהירות ירוקה. מצד אחד של הכביש ראה האיש ים ירוק, ומצד שני המון פרחים ירוקים. זה היה יום יפה, והאיש הירוק שמח ושר שירים ירוקים וישן סיגריה ירוקה עם עשן ירוק. ואז ראה האיש הירוק שעל שפת הכביש עומד לו איש כחול. האיש הירוק עצר את האוטו הירוק שלו ושאל את האיש הכחול, היי, איש כחול, מה אתה עושה פה? אני? אמר האיש הכחול, אני מסיפור אחר. אוקיי, בן זהו, עכשיו צריך ללכת לישון. עוד שיר ודי. לילה טוב. אחרון ודי. קראתי לך כבר את כל השירים שלי. לא נשארו לי שירים. אתה יודע מה, יש שיר אחד שאני עובד עליו עכשיו, שעוד לא גמרתי אותו, אבל זה רק חצי שיר. אתה רוצה לשמוע אותו? תזכור שאמרתי לך שזה לא גמור. כשאני לא מצליח להירדם ומחשבות יוצאות ונכנסות, אני יושב על המיטה שלי וסופר כבשים. לפעמים גם כבשות. העדר עובר לי מעל הראש, נעלם לי מאחורי הגב. וכל כבש שעובר דומה בדיוק לכבש שעבר פה לפניו. כבש ראשון וכבש שני, כבש שלישי וכבש רביעי. כדורים של צמר, כולם דומים. עוברים כבש שמיני וכבש תשיעי. זהו, כאן נתקעתי, עוד לא גמרתי את השיר הזה. איך מוצאים סוף לשיר? זו שאלה טובה. לפעמים זה לא בא אף פעם, ולפעמים אתה יושב ובין רגע פתאום אתה מוצא את הסוף. אז זה לא בטוח שתגמור את השיר הזה היום? אתה יודע מה, בשבילך, אחרי שאתה תלך לישון, כבר מאוחר, אז אני אשב בחדר השני ואני אגמור לך אותו. לילה טוב. כבש שני, כבש שלישי ורביעי, דבורים של צמר כולם דומים, עוברים כבש שמיני, כבש תשיעי. גם אני לא אוהב רעמים. רעמים וברקים בליל חורף קר, לא נשמעים תמיד אותו הדבר. ברקים ורעמים, רעמים וברקים, לפעמים קרובים ולפעמים רחוקים.
הגשומים, את הברק רואים, אבל את הרעם שומעים. יש רעמים שמאוד מפחידים, ויש כאלה שרק קצת. יש רעם חלש ורעם בינוני, ורעם חזק חזק שלא נעים לשמוע, בעיקר אם אתה לבד. לעתים רחוקות אתה פוגש רעם נחמד, בימים מובהקים, בליל חורף קר, לא נשמעים תמיד אותו הדבר. ברקים ורעמים, ברקים ורעמים, רעמים וברקים, לפעמים קרובים ולפעמים רחוקים. בליל חורף קר, לא נשמעים תמיד אותו הדבר. ברקים ורעמים, רעמים וברקים, לפעמים קרובים, לפעמים קרובים ולפעמים רחוקים. כבש שמיני, כבש תשיעי. מה אחרי זה? שלום. שלום. תודה רבה. שמעתי שאתה מחפש סוף לשיר, אז רציתי להציע את עצמי. אבל מי אתה? אני רעם נחמד. אני מקווה שאתה סולח לי על הרעמים ששמעת פה בלילה. אבל כזה אני רועם בלילה מפחיד נורא, אבל אחר כך נשאר ומתנצל. בגלל זה אני נחמד. רעם נחמד. נעים מאוד. שמעת אותי רועם מקודם? כן. לא, איך היה? נכון זה טוב? נכון זה אהבת, נכון? לא. מה לא? מה, היה זיוף? לא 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 לא. זה בגלל שאני מצודד. פשוט בסערה של שלשום אני התקררתי וקצת הצטלנתי, אז יכול להיות שזייפתי בגלל זה. אבל אם תיקח אותי לסוף של השיר שלך, אני מבטיח לך שאני ארעם לך נהדר. יש לי גם רעיון איך זה יהיה. תשמע, יש לי רעיון אדיר. עוברים כבש שמיני וכבש תשיעי, ואז רעם! טו-טו-טו-טום! ואז הטלטלים של הכבשים סומרים. מה אתה אומר? אבל אני לא אוהב רעמים בסופים של שירים. אז מה אתה אוהב? אני אוהב כדורסל. אני אוהב גמדים. אני אוהב אגדות. אני אוהב שדים ומפלצות. אני אוהב כדורגל. אבל מה אתה הכי אוהב? אני הכי אוהב... אני אוהבת שוקולד ועוגות גבינה וארטיק וסוכריות ותות גינה. אני אוהבת ימי הולדת וזגיות עם דברים טובים ואת השמש ואת הירח וגם כמה כוכבים.
אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהב את גלית בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות. אני אוהבת את אמא ואת אבא גם ואת שולה הגננת ואת הדודה מרים. אני אוהב את סבא ואת סבתא, אני אוהב את אחותי, אבל הכי הכי הרבה אני אוהבת אותי. אני אוהב את החורף ואת הקיץ ואת הסתיו ואת האביב ואת מה שעכשיו. אני אוהב את גלית בעיקר עם צמות ואת זאת עם הנמשים ואת זאת עם הגומות. אני אוהב שוקולד, שאני אוהבת, אני אוהבת שוקולד עתיק וסוכריות, שאני אוהבת, אני אוהבת סוכריות, אני אוהב שוקולד, שאני אוהבת, אני אוהבת שוקולד, תביא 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 ותות גינה. אני הכי אוהב. אתה מעורר בי פרצות. תודה רבה לך על שהצלת אותנו ממש ברגע האחרון. זה לא מפלצת, זה לא טורף, זה בסך הכל הכבשה שלי, פנינה. נו, את רואה? בסך הכל כבש ואת צורחת כמו מטורף. נכון, מה את צורחת? כאילו מי יודע מה? אני תכף ידעתי שזה כבש. מה אתן עושות פה? אנחנו שמענו שאתה מחפש סוף לשיר של אבא שלך. ובכן, באנו לעזור. אנחנו אמהות, זה טבעי לנו לעזור. נכון מאוד, במיוחד בשירים שהרי נכתבו עלינו כל כך הרבה שירים, כגון אמא יקרה, אמא יקרה, אמא לילה. עכשיו דורי. בואי אמא, בואי אמא. אתה יפה, אולי נלך לשבת, אתה יפה. תנו לי לנחש, אתן רוצות להיות הסוף של השיר שלי? אפשרי, אבל לא הכרחי. אתה יכול למשל בעצמך להפליג, לצוף, לרחף, למקום שממנו באים השירים ולבחור לך סוף משל עצמך. למקום שממנו באים השירים? אויבים, תראי איזה כישרון. ילד, אתה גאון. אבל איך מגיעים למקום הזה? זה קל, אתה הולך ימינה ואז שמאלה. מה פתאום, תקשיב לי ילד, אתה הולך ישר, כל הזמן ישר, ישר, ישר. שמאלה וישר. ילד, מאיזה גן אתה? יש לך חברה? כן, כן ילד, אתה נראה לי מאוד מוכר. אינך הולך במקרה עם הבת שלי לגן? נו, אולי אני אכיר לך את הבת שלי, היא כל כך חמודה. חמודה זה יופי, אבל הבת שלי היא מוכשרת. מוכשרת משהו. מוכשרת. הבת שלי היא נהדרת. אבל לאף אחת מהן אין את ההופעה של הבת שלי. הבת שלי היא גאון. עכשיו תראה אותה מפרופיל. לא ההופעה. זה מאחורה. טוב, זה מאוד חשוב העיניים. נו, מה אתה אומר? תודה רבה. אבל אני לא אוהב בנות. חוץ מאמא שלי, וגם אחותי, וגם סבתא שלי ודודה שלי. הילדה
יפה בגן, יש לה עיניים הכי יפות בגן, וצמא הכי יפה בגן, ופה הכי יפה בגן. וכמה שמביטים בה יותר, רואים שאין